גם לכם נמאס לחפש כל הזמן מתנה לחבר או חברה, אז בואו נראה לכם מתנה מקורית שאף אחד לא חשב עליה. אז יש לכם חבר שכל הזמן מאבד את המשקפיים שלו, אז יש לנו מתקן למשקפיים, שאותו אנחנו עושים בתלת ממד. בכל צורה שאתם רוצים, בכל הצבעים שאתם רוצים, זה נראה ככה, יהיה לכם ככה או ככה, אתם יכולים לעשות. ואם יש לכם חבר שאוהב לאסוף את הכסף, יש לנו גם קופת חיסכון. אפשר לעשות כוס לעתים, למשל את זה, ממש חמוד כזה, שמים פה עתים. אם יש לכם חבר שאוהב קרוקס, אפשר לייצר לו כל מיני דברים על הקרוקס, מה שתרצו, כל הפנטזיות שלכם. אם מי שאוהב את המנורות לילה, אז יש לנו חומר שזוהר בלילה. כל החומר הזה הוא זוהר בלילה. בחושך רואים את זה או ירוק או כחול. אפשר לעשות שני אופציות. ואפילו אפשר להכין גם את התיק. בבקשה, יש לנו גם תיקים. תיק שעשינו בתלת ממד. כל רעיון למתנה, אפשר לעשות הכל אצלנו בתלת ממד. מי שהולך לחתונה, יש לנו ברווזים לחתונה. יש לנו חתן וכלה ממש חמודים, אתם רואים אותם. ראיתם פעם ברווז מתנה, הוא כבר בתוך המתנה. אפשר להוסיף על כל ברווז פרווה כזאת שהוא ממש כזה עשיר, וגם יש לנו בנדנות, כל מיני צבעים. זה בתוספת של כמה שקלים, ממש חמוד.